תמיד לזכרו. הגענו לסיומו של ערב זיכרון זה להיקרנו ואהובנו פרופסור מיכאל קורינלי, במלאת שנה על פטירתו. אני מבקשת להודות לכל השותפים לערב זה. משפחת קורינלי בראש ובראשונה לרחלה. דודי, גלעד, תומר וזוהר והנכדים, ובמיוחד לערן סירקיס ותמר קורינלי. יד בעצבי וחברת יהודי איטליה בישראל. ומעל הכל, תודה לכולכם, בוקרי זכרו, נתראה בשמחות, ערב טוב.